סייעתא דשמיא, פרשת האזינו, יום ראשון. האזינו השמיים ואדברו וישמע הו אורץ אמרי פי, הציתו שמיא ואמלל ותשמע אראה אמרי פומי. רש"י, האזינו השמיים שאני מטרה בהם בישראל, ותהיו אתם עדים בדבר שכך אמרתי להם. שאתם תהיו עדים. אני אמרתי גם לישראל שאתם תהיו עדים, לכן האזינו השמיים. וכן ותשמע הארץ. אומר רש"י, ולמה העיד בהם שמיים וארץ? אמר משה, אני בשר ודם. למחר אני מת. אם יאמרו ישראל, לא קיבלנו עלינו הברית, מי בא ומכחישם? לפיכך העיד בהם שמיים וארץ, עדים שהם קיימים לעולם. ועוד, שאם יזכו, יבואו העדים ויתנו שכרם. הגפן תיתן פריה, והארץ תיתן יבולה, והשמיים ייתנו תלם. ואם יתחייבו, חס וחלילה, אז תהיה בהם יד העדים תחילה, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ואחר כך, ועבדתם מהירה מעל הארץ הטובה על ידי האומות. יערו יפקע מותור לקריטי זל קטל עם רוסי, כי שעירים עלי דשא וחרביבים עלי עשב. יבשם כמיטרה אולפני יתקבל כתל המימרי, כרוחי מיטרה דנשבין על דיטאה, וכרסיסי מלכוש עדי על איסבא. רש"י, יערוב כמטר לקחי, זוהי העדות, שתעידו שאני אומר בפניכם, תורה שנתתי לישראל שהיא חיים לעולם, כמטר הזה שהוא חיים לעולם, כאשר יערפו השמיים טל ומטר, התורה זה החיים של העולם, כמו שמים זה החיים של העולם. יערוף לשון יטיף, וכן ירעפון דשן, יערפו טל. גזל כתל, שהכל שמחים בו, לפי שהמטר, יש בו הצייבים לבריות. כי יש כאלה שהם במדבר או בדרך, אז מפריע להם. כי שעירים, אז לכן הוא אמר כתל, תזל קטל אמרתי, שזה טוב לכולם. כי שעירים לשון רוח שערה, כתרגומו כרוחי מיטרה. מה הרוחות הללו מחזיקים את העשבים ומגדלים אותם, אף דברי תורה מגדלים את לומדיהן. כמו שאנחנו רואים, אנשים גדולים, תלמידי חכמים, הם הופכים להיות אנשים גדולים. איך דברי תורה מגדלים אותם? וחרביבים טיפי מטר, ונראה לי על שם שיורה כחץ, נקרא רביב, כמה דעת אמר, רובה קשת. דשא, עטיפת הארץ, מכוסה בירק. עשב, כלח אחד קרוי עשב, וכל מין ומין לעצמו קרוי עשב. כי שם אדוני אקרוב וגודל לאלוהינו, הרי בשמד אדוני, אנה מצלי, עבור רבות הקדם אל ההנה. כי שם השם אקרא, הרי כי... משמש בלשון כאשר, כמו כי תבואו אל הארץ, כשתבואו אל הארץ, כאשר תבואו אל הארץ, כשאקרא ואזכיר שם השם, אתם אבו גודל אלוקינו וברכו שמו. מכאן אמרו שעונים ברוך שם כבוד מלכותו אחר ברכה שבמקדש. גמרא במסכת ברכות לומדת מכאן ברכת התורה, כי שם השם אקרא אבו גודל אלוקינו, מסביר המהרש"ו שכל התורה כולה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, ממילא כי שם השם אקרא, שאני רוצה ללמוד תורה, אבו גודל אלוקינו, צריך לברך ברכת התורה. הצור תומים פה לא יכחול דרוכוב, משפוט איל אמונו ואין עובל, צדיק ויושור הוא. תקיף הדשל מין עובדוי, הרי כל אורחתי דינה, אלא המהימנה דמין קדמוי, אבלה לא נפק, דמין קדם זכאי וקשית הוא. הצור תמים פועלו, אף על פי שהוא חזק, כשמביא פורנות על עוברי רצונו, לא בשטף הוא מביא, כי אם בדין, כי תמים פועלו. כל אמונה, לשלם לצדיקים צדקתם לעולם הבא, ואף על פי שמאחרת תגמולם, סופו לאמן את דבריו. אף על פי שמאחרת תגמולם, הצדיקים לא, בעולם הזה לא מקבלים מי יודע מה. אבל בעולם הבא הם יקבלו, סופו לאמן את דבריו. זה הכוונה, כל אמונה, לשלם לצדיקים כצדקו סום בעולם הבא. הרשועים, הצור תומים פעלו, אף על פי שהוא חזק, שמביא פורנות על עוברי רצונו, לא בשטף הוא מביא, כי אם בדין, כי תמים פעלו.
ואין עוול אף לרשויים, משלם שכר צדקתם בעולם הזה. משלם שכר צדקתם בעולם הזה, למה? כי זה מה שהם רוצים, אז הם מקבלים את זה. צדיק וישר הוא, הכל מצדיקים עליהם את דינו, וכן ראוי וישר להם, צדיק מפי הבריות וישר הוא וראוי להצדיקו. שיחי סלוי לאי בונוב, מומום דויר איקש ופסלטויל, חבילו להון, ללי בנייה, דפלחו לתאוותה, דרה דאשניו ובדוי וישתניו. שיחת לו, כתרגומו, חבילו להון, ולא לי. הם עושים עבירות, אז זה עושה להם נזק, לא, לא. בניו מומם, בניו היו, והשחתה שהשחיתו, היא מומם. בניו מומם, מומיו של בניו היה ולא מומו. דור עיקש, עקום ומעוקל, כמו ואת כל הישרה יעקישו, בלשון משנה, חולדה ששיני העקומות ועקושות. ופטלטול. כפטיל הזה שגודלים אותו ומקיפים אותו סביבות הגדיל. פטלטול, מן התיבות הכפולות, כמו ירקרק, אדמדם, סחרחר, סגלגל. הלא אדוני תגמלו זו ישאם נובול ולא יחוכום עלוי הוא וביחו קונך הוא אוסחו ויחון ענך או הקדם אדוני אתון גמלין דה אמא דקבילו אורייטה ולחכימו הלא הוא עבוך ועד דילי הוא עבדך ועד כנח הלא השם תגמלו זאת לשון תימה וכי לפניו אתם מעציבים? לא אתם עושים דבר כזה? שיש בידו להיפרה מכם ושהייתים לכם בכל הטובות. קודם כל זה טיפשי, הוא הרי יכול לתת לכם עונש, וחוץ מזה הוא הרי, זה לא יפה, הוא הרי עשה לכם כך הרבה טובות. עם נבל ששכחו את העשוי להם, ולא חכם להבין את הנולדות שיש בידו להיטיב ולהרע, אז למה אתם עושים את זה? האמת שבתרגום כתוב עמא דקבילו אורייטה ולא חכימו, זאת אומרת נבל ולא חכם, הפירוש של נבל זה דקבילו אורייטה. קבילו אורייטה זה תרגום של נבל? אז אומרים שהאבות הקדושים קיימו את כל התורה כולה. איך הם ידעו מה מצווה ומה לא? האיברים שלהם היו כל כך קדושים, הם קידשו את עצמם שכבר מה שהיה מצווה, האיברים שלהם רצו מאליהם. ממילא, מי שלא קידש את האיברים שלו, נאלץ לקבל את התורה, ולכן זה עם נבל ולא חכם. למה זה עם נבל? דקבילו אורייטה, אם הייתם מקדשים את עצמכם כמו האבות הקדושים, לא הייתם צריכים לקבל את התורה. הלא הוא אביך קנך שקנאך שקיננך בקן הסלעים ובארץ חזקה שתקנך בכל מיני תקנה. הוא אסך אומה באומות, ויכוננך אחריכן בכל מיני בסיס וכאן. מכם כהנים, מכם נביאים, מכם מלאכים, כך שהכל תלוי בו. נביאים, שמואל ב', פרק כ"ב, פסוקים א' עד ו'. וידבר דוד לאדוני את דברי השירה הזאת ביום יציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומכף שאול ושיבח דוד בנבואה קדם אדוני יד פית גמי תושבחת עדה על יומה יד שהזיביה אדוני יד ישראל מיד כל בעלי דבא ויון ואף לדוד שהזיבי מחר בדי שאול. אז מכף כל אויביו התרגום אומר שהכוונה לעם ישראל ומיד שאול הכוונה לדוד. ויאמר אדוני יסלי ומצודתי ומפלתי לי, ואמר אדוני תוקפי ורוחצני ומשי זיו יתי, השם שמר עליי, אלוהי צורי אחסה בו מגיני וקרן אישי מסגבי ומנוסי מושי מחמס תושייני, אלא ידי יתראי בי קרבני לדחלתי, תוקפי דמין קדמוי מתייאב לי, תקוף ופורקן להתגבר על בעלי דבבי רוחצני דעל מימרי הנרחיץ. בו אני בטוח, עליו אני סומך, בעידן אקה מגן עליי מבעלי דבבי, בשעת צרה הוא מגן עליי מבעלי המחלוקת שלי. ואמר להרם הקרני בפורקני סומכני, דהו ממרי סמך לי, כי הדהו הייתי עריק מן קדם רודפיי, פורקני מבעלי דבבי ואף מיד כל חטופין שהזיב יתים. מעולה לקרא אדוני ומאויבי איבה שאמר דוד בתושבך, אנא מצלי קדם אדוני בכל עידן מבעלי דבבי פרי כי אתי רשי. מעולה לקרא השם בקוראי לו אהודני כי מאויבי איבה שאה.
אהודנו, כי מאויבי יבשע. איי, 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 מה, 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 יש כאן רשע, הרשע הזה אומר, בקוראי לו אהודנו, כלומר, כשאני מתפלל, אני כבר מודה לו, למה? כי מאויבי יבשע. כי האפפוני רימיש ברי מוות נחלי בליעלי, ואתוני הרי הכפתנה, הכפתני, כאית הדיאת ועל מדברה, וחילה ליטלה למילד, והיא מסקנה לממד סיית חייבין בעתת יתים. חבלי שאול סבוני קדמוני מוקשי מוות, משריית ראשיין הקפוני קדמוני דמזיינין במעני קטול. אומר הביור כאן, סיבבו אותי חבורת רשעים, הקדימו להניח בדרכי מלכודות להמיתיני. כסובים, תהילים פרק ת' פסוקים ת' ו' עד ח', למען הספרה כל תהילתך בשערי בציון הגילה בישועתך. מן בגלל די אשתי לחולון שבחתך במעלני תראי כניש הציון, עדוץ בפורקנך. תבעו גויים בשחת עשו ברשת זו, תמנו נלכדה רגלם, תבעו הממיה בשוחת הדעבד ובמצד את הדנא, כמנו התאחד את רגלי הון. רשי בשחת אשר עשו ברשת זו אשר תמנו נלכדה רגלם. נודע אדוינוי משפט עשה בפועל כפיו נוקש רשע היגיון סלע, גלי קדם אדוינוי דין לעבד בעובד היה אידוי. התקל רשיעה ירננון צדיקאי עלי אלמין. נודע השם אומר רשי לבריאות כי משפט עשה באויביו. נוקש רשע נכשל, היגיון נהגה זאת סלע. ישובו רשעים לשאולה, כל גויים שכחי אלוהים, יתבון רשיעי לשיול, לשיול, כולהון הממיה, דאשליו, דחלת דאדוינוי. מסביר הילקוט הגרשוני, יש שני סוגים של הנהגה. לפעמים גוי עושה דבר לא טוב, תכף מקבל את העונש. יש אפשרות שנייה, שעכשיו השם לא משלם לו כלום, אבל בעולם הבא הוא יסבול. הסוג הראשון, יש לזה מעלה שאנשים רואים ולוקחים מוסר. הסוג השני, שרק בעולם הבא הוא יקבל, אז הוא יקבל עונש יותר חמור, אבל מצד שני, אנשים לא ייקחו מזה מוסר. זה אומר דוד המלך, נודע שמשפט עשה, בפועל כפיו נוקש רשע. אם השם נותן לו את המשפט מיד, אז מה יהיה? היגיון סלע, כל אחד רואה ומבין. אבל אם ישובו רשעים לשאולה, ששם ישים אותם בגיהנום רק בעולם הבא, אז כל גויים שכחי אלוהים. כי לא לנצח ישכח, אביון תקוות עניים תובד לעד. מתולדולה לאלמיה משתלי חשוכה, סוברה דאין ותנאי לה תהובד לאלמה, תקוות עניים לא תובד לעד. גם פה הילקוט הגרשוני אומר דבר נחמד, הרבה פעמים בן אדם מתכנן תוכניות איך הוא ירוויח, איך הוא יתפרנס, ובסוף כל התוכניות שלו הולכות לפח, אבל השם עוזר לו. אז הוא אומר אותו דבר, כי לא לנצח ישכח אביון, אבל לא מהתוכניות שלו, אלא תקוות עניים, תובד לעד. מהתוכניות של הקדוש ברוך הוא, מזה יהיה לו ישועה, מזה יהיה לו ניצחון. קומה אדוינו יעלי האוזן, או ששפטו גויים על פניך, קומה אדוינו אלה יתעשן ברנש, הראשי הידנון הממיה קדמך. משנה מסכת תרומות פרק י. דיברנו על זה שתרומה בתהילה רק באחד מול מאה, אבל לא תמיד. הנה לנו מקרים שתרומה בתהילה אחד מול שישים. בצל שנתנו בתוך עדשים מבושלים, בלי המים, רק העדשים מבושלים, והבצל היה של תרומה והעדשים של חולין, ואו שהבצל היה של חולין והעדשים של תרומה. אם שלם, כלומר הבצל הוא שלם, אז מותר, כי העדשים לא בולעים מהטעם של הבצל, והבצל במקרה כזה גורם, סליחה, העדשים במקרה כזה גורמים לבצל להצטמק, אבל לא מוציאים ממנו את הטעם שלו ולא בולעים, גם הוא לא בולע מהם. ואם חיתכו, אם מדובר על בצל חתוך, אז הדין הוא שבנותן טעם, זה מתבטל בנותן טעם. זאת אומרת, הפוך, זה אוסר בנותן טעם, אז מתבטל שכבר לא נותן טעם. ושאר כל תבשיל, ושאר כל התבשיל שעירב בו את הבצל,
וכלומר, לא במה שדיברנו עד עכשיו, זה על העדשים. מעכשיו אנחנו מדברים על כל תבשיל. ושאר כל התבשיל, בין שלם, בין מחותך, כלומר, בין עם הבצל שלם, בין עם הבצל מחותך, ונותן את ה... רבי יהודה מתיר בצחנה שאינו אלא ליטול את הזוהמה. צחנה זה ציר של דגים, ואם הוא שם בפנים את הבצל, במקרה כזה זה רק כדי ליטול את הזוהמה, להוציא את הלכלוך שיש מהדגים הקטנים, ולכן אינו אוסר. משנה בתפוח שריסקו ונתנו לתוך עיסה, תפוח של תרומה שריסקו ונתנו לתוך עיסה של חולין, וחימצה... התפוח גרם לעיסה להחמיץ, הרי זו אסורה. למה? כיוון שהתפוח בעצם גרם פה לכל העיסה לקבל טעם, ולכן, כיוון שהתפוח היה של תרומה, אז הכל אסור לזרים וקשה רק לכהנים. מה הדין שעורים שנפלו לתוך הבור של מים? שעורים של תרומה שנפלו לתוך בור של מים, אף על פי שהבאישו מימיו, אף על פי שהמים בבור הבאישו בגלל השעורים האלה, והרי השעורים של תרומה, בכל זאת הדין הוא שמותרים, המים לא נאסרו לעזרים, מפני שזה נקרא נותן טעם לפגם. משנה ג', הרודה פת חמה, הוציא פת חמה מהתנור, והפת היא כמובן של חולין, והוא שם אותה על פי חבית של יין של תרומה. עכשיו מה יקרה? בגלל שהלחם חם, הוא יספוג מהריח של היין. אז רב מאיר אוסר בגלל הריח של היין שנקלט בלחם, כי הוא סובר שריח נקרא דבר רציני, ורב יהודה מתיר, כי הוא סובר שריח עליו מלטהי. רב יויסי מתיר בשל חיטים, ואוסר בשל שעורים, מפני שהשעורים שואבות מהלחלוכית של היין. אז זאת אומרת, אם זה פת שעשויה מחיטים לא שואבת, אם זה פת שעשויה מסעורים כן שואבת. משנה ד' תנור שהעסיקו בכמון של תרומה ואפה בו, הדין הוא שהפת מותרת, למרות שהחום, ההתלהטות של התנור באה מכמון של תרומה, בכל זאת הדין הוא שהפת מותרת לזרים, שאין טעם כמון אלא ריח כמון. הטעם לא הגיע לפה רק ריח וריח עליו מלטעי. טילטן שנפלה לתוך הבור של יין, בתרומה ובמייסר שני. הטילטן הוא של תרומה או הטילטן הוא של מייסר שני, אם יש בזרע כדי ליתן טעם, הרי טילטן עשוי גם מהענפים. אז אם בזרע של הטילטן, לבד רק בזרע, יש בו כדי ליתן טעם, כלומר שאין בזה פי 60 מהזרע, אז הדין הוא שזה אסור, אבל לא בעץ. מה הדין? אם יש בתבשיל פי 60 מהטילטן עצמו, אבל מהעיצים אין פי 60, אז הדין הוא שזה לא אוסר. מה הדין לגבי שביעית? טילטן של שביעית שאז גם העץ אסור, או כלאי הכרם שגם שם העץ אסור, או הקדש, הקדש חל גם על העץ. אם יש בזרע ובעץ כדי ליתן טעם, אז זה כבר אוסר. משנה ו', מי שהיו לו חבילי טילטן בכלי הכרם, ידלקו חבילי טילטן בכלי הכרם. מה הדין? ידלקו, חייבים לשרוף את זה. היו לו חבילי טילטן של תבן, של תבל, קוטש. למה קוטש? כדי להפריד את הזרע מהשרביטים שלהם, כדי לראות שיהיה פי 60 רק מהזרע, וכבר התבשיל יהיה מותר. הוא מחשב כמה זרע יש בהם, ואז זה יהיה מותר. הוא מפריש לפי חשבון את הזרע, ואינו צריך להפריש את העץ. אם מפריש, והוא קרא שם של תרומה לפני שהוא קטש את השרביטין, אז לא יאמר, עכשיו אני אכתוש ואתול את העץ ואתן את הזרע. לא. אלא נותן את העץ עם הזרע. כמה שהוא כבר קרא על זה שם, כלל גם את העץ, אז כבר נותן גם את זה. משנה זין, זיתי חולין, שכבשן עם זיתי תרומה, כבש אותם במלח, וזה יחד עם זיתי תרומה, האם הם נותנים טעם זה בזה או לא? אומרת המשנה, פצועי חולין עם פצועי תרומה, פצועי חולין, הכוונה הוא פצע את הזיתים של החולין, את הזיתים של התרומה,
או פצועי חולין עם שלימי תרומה, או במי תרומה, אסור. למה? כי הפצועים בולעים מהשלימים. אבל שלימי חולין עם פצועי תרומה מותר, כיוון שהשלימים לא בולעים. ובמקרה הזה השלימים זה החולין, אז הם לא בולעים, אז ממילא זה מותר. משנה אחת, דג תמשק ושו עם דג טהור. דג תמשק ושו עם דג טהור. אז הדין הוא, כל גרב שהוא מחזיק סעתיים, גרב זה חבית, אז בחבית שמחזיקה סעתיים, אם יש בו משקל 10 זוז ביהודה, שהם 50 סלעים בגליל, אז דג תמה צירו אסור. ואז הוא אוסר גם את הדגים הטהורים, בגלל שזה נקרא הדבר חריף, וזה ביותר מ-60 זה אוסר. רבי יהודה אומר רביעית בסעתיים, ורבי יוסי אומר 1 מ-16 בו בטל. אז המחלוקת בכמה זה בטל, לא ניכנס כאן לכל השיעורים האלה, כי אני בעצמי לא כל כך מבין בחשבונות פה. למעשה זה, במשנה, בחלק הראשון רבי יהודה מדבר על ביטול באלף. ובחלק השני זה ביטול ב-200, ובחלק השלישי זה ביטול ב-16. אומרת המשנה הלאה, משנה ת' חגבים טמאים שנכבשו עם חגבים טהורים לא פסלו את צירם. חגבים טמאים שנכבשו עם חגבים טהורים לא פסלו את צירם. אתה יודע למה? בגלל שלחגבים אין דם. ואם אין להם דם, אז אין פה מה שיתערבב כל כך. העיד רבי צדוק על ציר חגבים טמאים שהוא טהור. משנה י' כל הנכבשים זה עם זה מותרים, אלא עם החסית. חולין עם תרומה שכבשו אותם זה עם זה, אז מותרים, התרומה לא אוסרת את החולין, אלא עם החסית. חסית זה שום ולוף, שזה מין ממיני הבצלים. זה, וכן בצל וקרתי, וכן זיתים שיש להם חריפות יתירה, ונותן טעם, אז זה אוסר התרומה את החולין. לפיכך, חסית של חולין עם חסית של תרומה, או ירק של חולין עם חסית של תרומה, אסור. אבל חסית של חולין עם ירק של תרומה, מותר. משנה י' א', רבי יויסי אומר, כל הנשלקים עם הטרדים, כל הנשלקים שהתבשלו עם הטרדין של תרומה, אסורים מפני שהם נותנים את הטעם. רבי שמעון אומר, כרוב של שיקיה, של חולין, שגדל בשדה יבישה, אז הוא בעצם תאב מאוד לבלוע כל דבר. במקרה כזה, אם בישלו אותו עם כרוב של תרומה, של בעל, אסור, מפני שהוא בולע, הוא זה שגדל בשדה בלי מים, הוא מאוד מאוד רוצה לבלוע, ולכן אסור. רבי יהודה אומר, כל המתבשלים זה עם זה מותרים. אלא עם הבשר, חוץ מבשר בשר איסור והתר שנתבשלו ביחד, אז אף על פי שהאמין במינו, אבל טבעו של הבשר לפלוט ולבלוע, ולכן אסור. רבי יוחנן אומר, רבי יוחנן בן אורי אומר, הכבד אוסרת ואינה נאסרת. למה? מפני שהיא פולטת ואינה בולעת. הכבד הוא הרי מלא דם, אז הוא פולט, פולט, פולט ולא בולע. משנה י"ב, משנה האחרונה של הפרק הזה, ביצה שנתבשלה בתבלין, אפילו חלמון שלה אסור מפני שהוא בולע. כן, הביצה הזה כזה, יש לה אומנם עטיפה, אבל העטיפה הזאת מלאה נקבוביות, ואפשר לבדוק את זה בקלות. אם אתה מבשל ביצה בתוך סלק, אתה תראה שכל הביצה נהיית אדומה מבפנים. ולכן היא בולעת ואסורה, מי שלקות ומי כבשים של תרומה אסורים לזרים. גמרא מסכת ברכות דף סמ"ג עמוד א', ועוד פתח רבי יהודה בכבוד תורה ודרש, הסכת ושמע ישראל היום הזה נהיית לעם, אי וכי אותו היום ניתנה תורה לישראל. שואלת הגמרא, האם באותו יום סוף סוף ניתנה תורה לישראל? הרי מדברים בסוף 40 שנה, ועל אותו יום סוף 40 שנה היה, אלא ללמד חושך חביבה תורה לומדיה בכל יום ויום, כי יום שניתנה מהר סיני. אומר רבי תנחום ברידר, רבי חייא איש כפר עכו,
תדע שהרי האדם קורא קריאת שמע שחרית וערבית וערב, אחד אינו קורא דומה כמי שלא קרא קריאת שמע מעולם. סימן שכל יום זה צריך להיות חדשים בעיניך. מה זה הסקט ושמע ישראל? אומרת הגמרא, הסקט עשו כיתות כיתות ועסקו בתורה, לפי שאין התורה נקנית אלא בחבורה. כדי רבי יוסי ברב חנינה, דאמר רבי יוסי ברב חנינה, מהי דכתיב חרב אל הבדים ונועלו? חרב על שונאיהם של תלמידי חכמים שיושבים בד בבד ועוסקים בתורה. זאת אומרת, צריכים ללמוד בקבוצות, כמו שהוא אומר, עשו כיתות כיתות, לא תלמד לבד. ומה, למה זה לא טוב? אז הוא אומר, ולא עוד אלא שמתאפשים. מאיפה יודעים את זה? כתיבה אחה ונועלו. כתיבה אתם אשר נועלנו ואשר חטאנו. אז מה זה נקרא? שנהיים טיפשים. כי לומדים לבד, אין ביקורת. אין ביקורת, נהיים טיפשים. ולא עוד אלא שחוטאים, שנאמר אשר חטאנו, ואי ביתה עם המאח הנועלו שרי צוען, דבר אחר, הסקט ושמע ישראל. בעל, מה התורה ללמד אותנו? איך לומדים תורה? קטטו עצמכם על דברי תורה כדי אומר איש לא קיש, דה אומר איש לא קיש, מניין שדברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליהם, שנאמר, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. דברי תורה מתקיימים רק במי שממית את עצמו עליהם. זוהר, פרשת וילך, דף ריש פי דלת עמוד א', רב שמעון פוסח. מכנף הארץ זמירות שמענו צבילה צדיק וגוימר. ואילון לבני נש עליינון דלוי משגיחים ולא משתדלים בעיקר הדמריון. אוי ואבוי להם לאלה שלא משתדלים בכבוד אדונם ולא מסתכלים בקדוש אילו להתקדש הבאי אלמה למאבי קדישין באלמה דעתי. והם לא מסתכלים בקדושה העליונה להתקדש בזה העולם להיות הקדושים בעולם הבא. מכנף הארץ דקסות העילה הקדישה, זה הקסות העליון. זמירות שמענו כמדה, אמרנו תן זמירות בלילה. זמירות זה תוש בחן דכנסת ישראל כמי קודשם בריחו, זה השפחים שהכנסת ישראל אומרת לפני הקודש ברוך הוא. מה זה בלילה? בלילה זה בגלותה. מה זה בלילה? בזימני דאיז דמנה ושכיחה לשבחה לילה קודשם בריחו. איי, מתי כשהקודש הבריך ומשתעשע עם צדיקה היה בגינת דדן? זה הזמן שמשבחים לקודש בורחו. ואם עושי, מתי זה הזמן הזה? מפלגות ליליה ואילך וכדי נזמירו שומענו תוש בחן. ואז זה הכוונה, זמירות שמענו. שמענו ממי? ממידה שנקראת מלכוס, ששמענו ממנה שבוכים לקודש ברוך הוא. וזמירות, זמירות זה גם להחריט, לזמור. היו זמירות כמדה, אומר לא תזמור. מה זה לא תזמור? לא תחריט. וכתיב זמיר עריצים יענה, העקרותה מאתריו כל אינון תקיפין. עקירותה ממקומם של כל תקיפים ההם, של הקליפות. דה כדאי אל אליה כמה עריצים גרדיני נימוסין שכיחין ביעלמה. שהרי כשמגיע הלילה כמה עריצים שוטרי החוק נמצאים בעולם. הכוונה חיצוי נמחזקים מלאכי חבלה שמאנישים כחוק. כמה מהם נמצאים בעולם מאזנית ושעטיין ביעלמה לקט רגע. מפלגות לאליה ואילך היא את הרוח רוח החדה. והעקר לכולו מהתריו והעבר לונדלה איש לטון. והרוח הזה מתעורר ועוקרם לכולם ממקומם ומעבירם שלא ישלטו בעולם. מי עוקר אותם? הזמירות שאומרים לפני הקודש ברוך הוא, כי זה מזמר ומחריט את כל אלה. הזמירות שאמנו תוש בחד כנסת ישראל בלילה וכל דה למה צבי לצדיק. כל זה למה צבי זה מלשון רצון וחשק. יש חשק לצדיק להזדב גם בזיווג אחד הדקות שבריך ולהתקדש בקדוש אחד, להתחבר בחיבור אחד עם הקודש ברוך הוא, להתקדש בקדוש אחת. ואוי מרזי לי, רזי לי, דאו רז הילה, דאו רז הקדישה. אבל אוי לי על דרה ועל אלמה, זהו סוד עליון, זה הסוד הקדוש. אבל אוי לי על הדור ועל העולם שנמדע איחוד באבונם. אי בוגדים בו גודו, דכולו משקרן בי, שכולם בגדו בו,
משקרן בהו בגרמאיו, ולא די דמשקרן בגרמאיו, אלא אינן בנין דהולידו משקרן בהו שיקרא דילון, וישתקחו פגימין לתתה. הם בוגדים בם בעצמם, ולא די שבוגדים בעצמם ממש, אלא שאילו הבנים שמולידים מתשקרים בשקר ההוא שלהם, ונמצאים חסרים למעלה ולמטה לרמוז על הבגידה שלהם ובגידת הבנים. דקיימא דאיסתקי לישעיהו בהיקניש, כאן איש לאינון דחלין חטא. ברגע שישמעיהו ראה את זה ברוח הנבואה, את המצב הזה, אי קיבץ אליו לאלו ירי החטא, והוא נפלון ורח קדישה להתקדשה בקדושה דמלכה ולהשתקחה בני וקדישין. הוא לימד אותם איך יהיה להם בנים קדושים. כיוון דהתקדשו אילין אינון בנין דהולידו אקרון על שמי, כיוון שאילו נתקדשו אותם הבנים שנולדו נקראו על שמו. הדאו דכתיב, הנה אנוכי והילדים אשר נתן לי השם לאותות ולמופתים בישראל דפרישן משאר האמין, שהם מובדלים משאר האומות. הלכה פסוקה רמב"ם הלכות ברכות פרק ו', מים שנסתפק לו אם נעשה מהם מלאכה או לא נעשה, אם יש בהם כשיעור או שאין בהם, אם הם טהורים או טמאים, ספק נתן ידיו, ספק לא נתן ידיו, ספקות טהור. בכל הדברים האלה ספקות טהור, אתה יודע למה? שכל ספק שבטהרת ידיים טהור. מים הראשונים צריך שיגביע ידיו למעלה עד שלא יצאו מים חוץ לפרק, ויחזרו ויתאמו את הידיים. אם הוא ישים את הידיים למטה, אז המים שיצאו מחוץ לפרק יחזרו ויתאמו את הידיים שלו. ואחרונים, מים אחרונים, צריך להשפיל את הידיים למטה, כדי שיצא כל כוח המלח מעל ידיו. מים ראשונים נוטלים בין על גבי כלי, בין על גבי קרקע, ואחרונים אינם נטלים אלה על גבי כלי. מים ראשונים נטלים בין מחמי האור, בין מצונן. אבל מים אחרונים אין נטלים בחמין, והוא שהיו חמין שהיה צולדת בהן, מפני שהן מעבירים את הזוהמה, שאינו יכול לשפשף בהן, אבל היו פושרים, אז נוטלים בהן באחרונה. מוסר, שערי תשובה רבינו יונדה, פלמד א' עמוד ב', עוד מקטח הנעיפים, המתחבר לרשע, ולא דיו אשר לא יוכיחהו בשבט פיו, והרחק לא ירחיקהו, אבל כמו חבר יקרבהו את הרשע. ונאמר, בהתחברך לרשע, פרץ השם את מעשיך. והצדיקים העושים עשו את הרשע, כמו שנאמר, נבזה בעיניו נמאס. כמו, ואמרו רבותינו זכרונם לברכה, לא לחינם הלך זרזיר אצל העורב, אלא מפני שהוא מינו. ואומר, כל עוף למינו ישכון, ובן אדם לדומה לו. העוף הולך אצל מינו, ובן אדם הולך לדומה לו. אז אם אתה חבר של הרשע, אז יודעים מי אתה. ואמרו, אסור להסתכל בדמות אדם רע, שנאמר, לולי פני יהושפט מלך יהודה, אני נושא, אם אביט אליך ואם הראך. ואמרו, כל המסתכל בדמות אדם רשע, עיניו כהות לעת זקנתו, שנאמר, ואי כי זקן יצחק ותיכן עיניו מראות, מפני שיסתכל בדמות עשיו, אף על פי שלא היה מכיר מעבדיו, כי היה עשיו מסתיר מעשיו, כעניין שנאמר, והיה במחשך מעשיהם. וכבר הקדמנו להודיעך בער היטב, כי רבו דרכי מוות הנמצאים אל המתחבר לרשע, השם יצילנו.